אני רוצה להגיד כמה מילים על דורון גיאת. הוא איש מאוד מיוחד. הוא מוזיקאי באמת, מוזיקאי מצוין. מנגן כופף, מתופף, וואו. הטכניקה שלו היא משהו שאני לא תמיד מבין, באמת, זה טכניקה מטורפת. הרבה יצאו ממנו שאתם בטח מכירים. הכישרון שלו זה מעל הכל. כישרון ללמד, כישרון להוציא דור חדש של מתופפים. שיודעים לקבל את המוזיקה דרכו כי הוא רציני בעבודתו, היא נכנס לעומק, לעומק, לעומק של הדברים. זה טוב ללמד ככה, כי זה באמת, זו הדרך להביא אותם לתוך העולם שלנו, שזה עולם ומלואו. ואני רוצה לאחל לו בהצלחה במיזם החדש שהוא עושה עכשיו.